שלום וברכה וברוכים הבאים לעוד לא תוכנית של הקוד של החיים. היום אנחנו נדבר על אחד הדברים הנפלאים ביותר, איך הקוד של החיים שלנו נכנס לנו גם ברמה הרגשית, כמו שאנחנו רגילים ל... בואו נגיד ככה, העולם הזה הוא נקרא, בפי המקובלים, משל לעולם הרוחני. זאת אומרת, כל מה שאנחנו רואים כאן, כל ההתנהלות היומיומית שיש לנו כאן, זה בדיוק משל בעצם, תבנית כמו לבוש, בגד חיצוני, של העולם הרוחני שמקיים את העולם הזה. ואני אסביר למה אני מתכוון. אחד היסודות של הקוד של החיים זה העניין של איך למשוך אלינו שפע למטה על ידי זה שאנחנו מודים על השפע הקודם. כל אבא יודע שאם הוא מביא משהו לילד שלו, או לילדה שלו, שהוא מחוץ בעצם ל... למה שמגיע או לא מגיע, נותן להם מתנה ככה מהלב, המתנה הבאה תלויה בתגובה של הילד עכשיו. זאת אומרת, אם הילד בא ואומר, אה, ah, תודה, בסדר, יופי, זורק את זה לפח וזהו, אז, לא בטוח שהוא יקבל בזמן הקרוב עוד משהו. אבל אם הילד בא ואומר, וואי, אבא יואו, תודה, תודה, אבא תודה, אני אוהב אותך, מנצחק אותו, מחבק אותו, אבא אני אוהב אותך, תודה רבה. מה אבא שלו אומר לו, רגע, רגע, אני רוצה להביא לך עוד משהו, רגע, רגע, רגע אני אני כבר מביא לך משהו. אני יודע את זה גם ככה אצל נשים. בדרך כלל יש נשים שאומרות, יש לי בעל פרזיט, הוא לא עושה כלום בבית, הוא כל הזמן ככה משתטח. היה פעם איזה בעל אחד שאמר לאשתו, אני רוצה לעזור לך, בואי הוא יצא החוצה, חזר אחרי שעתיים, תגידי כמה אפשר לעזור לך? תגידי מה? אתה צוחק שהגעת אותי כבר, אני כבר שעתיים עוזר לך. איזה יום אחד הגיעה אלינו איזו אישה אחת, אמרה, יש לי בעל שהוא פרזיט, לא עושה כלום, לא עוזר כלום בבית. כמה זמן אתם נשואים? חמש שנים. ובחמש שנים האחרונות, מתי הוא יפסיק לעזור לך? היא אומרת לי, חמש שנים הוא לא עוזר. חמש שנים, אז למה חיכית עד היום? היא אומרת, כי היום קרה משהו ששבר, את גב הפיל, הגמל, כל גן החיות הוא שבר. מה קרה? זאת אומרת, אני עושה ספונג'ה בסלון, ואני מגיע לרגליים שלו, הוא ישב שם על הספה. אני אומר לו, תרים רגע את הרגליים. הוא אומר לי, אין לי כוח. ואז הוא מסתכל עליי ואומר לי, תחזרי עוד מעט. <laughs> <laughs> בעדות מסוימות, זה המילים האחרונות שלו. אבל היא ויתרה, הגיעה אלינו לשאול מה עושים. <laughs> שאלתי אותו, תגידי, מתי פעם אחרונה הודית לבעלך על, מה... על עזרה שהוא נתן לך בבית? <laughs> היא אומרת לו, על מה יש להודות? על מה? הוא לא עושה כלום. ואז הכנסנו אותה לשליחות. שליחות צבאית של גישוש ובילוש אחר בעלה. את הולכת לרדוף אחריו בבית, לרחח אחרי כל מקום שהוא הולך, לבדוק. מתי הוא בטעות נופל ועוזר לך במה שאת קופצת עליו. תודה, תודה, כבר עליך, תודה. גומר טוביו את ההלל. ברגע שאת תגידי לו תודה, הרבה, תמצאי על מה? תחזרי, תגידי לנו מה היה. שבועיים לאחר מכן היא חוזרת אלינו, והיא אומרת, קיבלתי בעל חדש. מה קרה שגרם לך לבוא עד לפה? היא אומרת, תקשיב טוב, אני חוזרת הביתה, לא רק שאני לא צריכה לחכות שעתיים עד שהוא יחזור, הוא הגיע לפניי. ולא רק שהוא הגיע לפניי, אני גם רואה שהבית נראה נקי, לפחות על פניו. <laughs> אחר כך יתברר ש... ואני מריחה ריח של אוכל. אני נכנסת לתוך המטבח, ואני רואה את בעלי עומד ומחזיק מחבט. אני לא ידעתי שהוא יודע מה זה מחבת. <laughs> הוא בחיים לא ראיתי אותו מבשל. קיבלתי בעל חדש. שבועיים לאחר מכן, היא חוזרת עוד פעם, ואומרת, הוא התקלקל שוב. מה קרה? הוא הפסיק לעזור. את ממשיכה להגיד לו תודה? אה, צריך להמשיך? <laughs> זה לא איזה פוש ראשוני שנותנים, ואז הוא ממשיך מכוח האנרציה? לא, צריך לממן את הדבר הזה. צריך כל הזמן להגיד לו תודה. ברגע שאישה אומרת תודה לבעלה, שבעל מעריך ואומר תודה לאשתו, זה נותן להם מנוע לתת הלאה. וזה משל לבורא עולם ולעולם הרוחני. ככל שבן אדם יודע להגיד לבורא עולם תודה על מה שהוא עושה איתו, על מה שהוא נותן לו, לטוב ולמוטב, ממילא הקב"ה אומר, אתה אומר לי תודה על זה, בוא תראה מה אני מכין לך. בוא תראה מה אני מכין לך. יש הרבה ברכות שאנחנו מברכים ביום-יום שלנו. אבל יש ברכה אחת, אחת בלבד, שהיא ברכה מהתורה. שהיא הברכה שממנה אנחנו לומדים, לומדים לכל שאר הברכות, שהאדם מברך ביום-יום. זו ברכה שנקראת ברכת המזון. ואכלת ושבעת וסבא, וברכת את השם אלוקיך. ברגע שבן אדם אוכל וסובר, מגיע לכדי שביעה, מברך את בורא העולם, תודה ריבונו של עולם על האוכל שנתת לי. בורא העולם, אתה אומר תודה, בוא ניתן לך באמת סיבה טובה להודות. אחת הסגולות הנפלאות ביותר לפרנסה, בשפע, של האדם בעולם הזה, זה ברכת המזון. הגמרא במסכת ברכות, מספרת בפרק שמיני, שפעם אחת היה איזה אדם אחד ברכ... שאכל צעודה ושכח לברך ברכת המזון. כשהוא ירד בחזרה עם השיירה מההר, הוא נזכר פתאום שהוא לא בירך ברכת המזון. הוא רצה לחזור בחזרה לברך. והוא אמר לאנשי השיירה, אני רוצה לחזור לברך. יש במשנה שמה מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. האם ברגע שבן אדם שכח לברך ברכת המזון, והוא קם ממקומו, עקר ממקומו, והלך למקום אחר, האם הוא צריך לחזור לאותו מקום בשביל לברך, או שהוא יכול לברך במקום שנזכר? בית שמאי אומרים, צריכים לחזור לאותו מקום בשביל לברך. ובית הלל אומרים, לא, יברך במקום שנזכר. המחלוקת, המחלוקת שלהם, זה ברגע שבן אדם שכח... שהוא צריך לברך, שכח לברך ברכת המזון, והלך. אם בן אדם ידע שהוא צריך לברך, והוא קם והלך, אף על פי שהוא יודע שהוא צריך לברך, אז פה גם בית הלל מסכימים שהוא צריך לחזור לאותו מקום ולברך. בסדר? זו ההלכה. שמי שקם בשוגג והלך, צריך לחזור, לא חייב לחזור, אלא יכול לברך במקום שבירך, זה ככה בית הלל. מי שקם במזיד, ידע שהוא צריך לברך, ואף אחד אמר, אני אברך אחר כך, אני אברך שאני אגיע הביתה. פה הוא צריך לחזור בחזרה לאותו מקום שהוא קם ממנו ולברך שם ברכת המזון. אותו בן אדם רק שכח. מעיקר הדין, הוא יכל לברך במקום שנזכר. הוא אומר לשיירה, חבר'ה, אני רוצה לחזור בחזרה בשביל לברך ברכת המזון. הוא לא אמר את זה, הוא חשב להגיד את זה. הוא אמר, אם אני אגיד את זה, אבל הם יגידו לי, מה, בורא עולם נמצא בכל מקום. מה זה משנה אם אתה הולך אליהם או יש לברך פה? תברך כבר כאן! אז הוא אמר להם, לא. אני שכחתי את הארנק שלי מזהב, עם הרבה זהב בפנים, שמה. על ההר, אתם יכולים לחכות לי פרו? רגע. הוא אומר, אה, שכחת את הארנק? אין בעיה, נחכה לך. בשביל הארנק, הם יחכו לו. בשביל ברכת המזון, בוודאי שלא. אותו בן אדם הלך, ברך ברכת המזון, ומצא שם ארנק מזהב. והוא חזר ואמר להם, הנה מצאתי. לא היה ארנק שלו. הוא מצא שם פתאום איזה תיק מלא זהב, בפנים. איך, על מה? בזכות זה שהוא בירך ברכת המזון. ברכת המזון בעצם, זה היסוד שאומר לנו, ספר החינוך, לרבנו אהרון הלוי, קדמון, הוא כותב במצוות ת״ל, ספר החינוך, זה ספר שבעצם מלמד אותנו את כל הטעמים של כל התרי"ג מצוות שיש בתורה. על מצוות ת״ל, זה מצווה של ברכת המזון, הוא אומר, כך מקובלנו מרבותינו, שכל הזהיר בברכת המזון מובטח לו, שלא יחסרו מזנותיו כל ימי חייו. הבטחה של בורא עולם. ברגע שאתה אומר תודה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה אומר לי תודה על זה, אני אתן לך סיבה טובה להגיד תודה. וזה בעצם הנגש, על פי הקבלה, זה דבר שהוא ברור מאוד, כי ברגע שאדם מחזיר כלפי מעלה, אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של יום, אני מקבל ממך ואני, אני, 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 אני מודל, אני משלם לך בחזרה על זה. הרי מה זה תודה? מה, מה פירוש המילה תודה? מתי שאנחנו אומרים תודה, מה אנחנו אומרים בעצם? אנחנו משלמים בחזרה. יש מושג שנקרא כפוי טובה. מה זה כפוי טובה? אדם עשו לו טובה. והוא כמו כופה כלי על הטובה הזאת להגיד, אתה לא עשית איתי כלום. שהוא לא אומר תודה, הוא בעצם מסרב לשלם על זה. הרי ברור שברגע שאני מקבל משהו ממישהו, אני צריך לשלם על זה. אבל יש פעמים שאני מקבל משהו שאני לא יכול לשלם, אין לי מספיק בשביל לשלם. נניח עכשיו מתקשר אליכם איזה בן אדם הכי עשיר בעולם, כן? אילון מאסק עכשיו מתקשר אליך ואומר לך, אחי היקר, ראיתי תמונה שלך בפייסבוק עם תפילין, ובדיוק עכשיו אני לפני ההשקה של הטסלה החדשה. אז euh, אני רוצה שתיתן לי איזה ברכה, העברתי לך לחשבון, החשבון אה, 20 מיליון דולר, בסדר? בדיוק מה שהיה לי בכיס ככה וזה, אמרתי לה תעבירו לו. <laughs> קיבלת כרגע 20 מיליון דולר, מה אתה יכול לתת לו בחזרה? מה אתה יכול לתת לו בחזרה? כלום, רק דבר אחד, תודה. תודה. כשאתה אומר תודה זה התשלום שלך עבור מה שאתה מקבל. מתי שאתה לא יכול לשלם עבור זה, אין לך משהו שהוא שווה ערך. תודה זה המינימום. אומר ברוב העולם, אני נותן לך ואתה משלם לי, אתה מקבל אחר כך הרבה יותר, כי אתה פותח פה צינור שמוריד את השפע האמיתי. יש לכל אחד ואחד מאיתנו צינור רוחני שמוריד לנו את השפע מלמעלה למטה. אנחנו צריכים לדאוג לא לעשות סתימה בצינור. לא לעשות סתימה, הכוונה, לנסות לעשות דברים שישאירו את, את השפע הזה, את הצינור הזה פתוח. יש כמה דברים שמונעים את, ה, את השפע. א', ברכת המזון. ברגע שבן אדם לא מברך את ברכת המזון, או אפילו לא מברך, אבל הוא לא מברך בכוונה, זה יכול לעשות סתימה בצינור. לכן, ברכת המזון זה התשלום עבור השפע הבא שאנחנו הולכים לקבל. אנחנו בעצם מברכים אחרי שכבר שבענו, אחרי שכבר קיבלנו, בשביל שנקבל שוב פעם, כמו שצריך, מלמעלה, בשפע טוב ונכון, לא מהצד השליל, מה, מהכוחות השליליים, הם החיוביים, שאמורים לתת לנו בעצם שפע של קדושה, אנחנו צריכים לברך ברכת המזון. זה א'. ב', יש גמרא במסכת ברכות בדף י"ז. שאומרת שאדם שנוטל נטילת ידיים בשפע על ה, על ה, של, של מים, זה גם כן סגולה אדירה לפרנסה בשפע. רבי ירמיה, אחד מהאמוראים בתלמוד, אומר, אנא משי ידיים מלוך אפניי. אני ש... נוטל את הידיים מלוך אפניים, זאת שנוטלים ללחם, שנוטלים סעודה ללחם, כשאדם רוצה לאכול כמות של לפחות 27 גרם של אה, לחם, הוא צריך נטילת ידיים. ואם הוא לוקח כמות של 54 גרם של לחם, הוא צריך נטילת ידיים עם ברכה, אשר קידישנו מצטווה ציוונו עליה נטילת ידיים. ואז הוא, הוא, הנטילה עצמה שהוא שופך על הידיים, הוא שופך שלוש פעמים על יד ימין כמות גדולה. אני אפילו בבית שלי, לא בבתים של אחרים בשביל לא, שלא לגזול מהם, אבל בבית שלי, אני ממלא את הכלי של נטילת ידיים פעמיים. פעם ראשונה נוטל על יד ימין שלוש פעמים, ממלא אותו שוב פעם, ואז נוטל שלוש פעמים על יד שמאל. משפשף שלוש פעמים, כמו שכותב לנו הבן איש חי, ואז מרים את הידיים כלפי, מול, מול הפנים, מכניס את המרפקים לבפנים, ויד ימין קצת גבוהה מיד שמאל, ומברך אשר כי נשארנו וציוונו על נטילת ידיים. זה מוריד שפע לאדם, כמו, כמו הפסוק פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. דרך אגב, גם בפסוק הזה, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, יש סגולה אדירה, שברגע שאדם אומר אותו בכוונה, הוא מוריד לעצמו שפע. הבן איש חי כותב בספר שו"ת תורה לשמה. שהתנועה הזאת שעושים, שפותחים את הידיים ופותח את ידיך, זה גורם לתנועה רוחנית בעולם הרוחני המקביל, של גם כן של פתיחת ידיים, פתיחת שערים, שמוריד לנו את השפע. אז נטילת ידיים זה דבר שפותח את הצינור. עוד דבר יש, אדם שאוכל סעודה עם לחם, ונשאר לו חתיכות של הלחם, כמו מיני פירורים כאלה ואחרים. אסור, לא משנה גם אם אוכלים בחוץ, או אם אוכלים באיזה גינה, או איזה פארק, עושים פיקניק, אסור לנער את הפירורים על הרצפה. כי ברגע שמזלזלים בפירורים האלה, יש גמרא במסכת חולין בדף ק"ה. שם הגמרא אומרת שיש שר רוחני בשמיים שממונה על העניות. כמו שיש לכל אומה ואומה את השר שלה שממונה עליה. שר זה בעצם מלאך שממונה. שהקדוש ברוך הוא בראה אותו להיות ממונה על כל אותה אומה. ועל כל עשב ועשב יש לו מלאך שמכה על קודקודו ואומר לו גדל, בעצם יש לו מלאך שממונה עליו לקיים אותו ולהוות אותו. יש גם מלאך שממונה על העניות. והמלאך הזה שממונה על העניות, לפעמים כשהוא רוצה להוריד עניות לאדם מסוים, הוא מחפש איפה הוא מזלזל בלחם. איפה הוא מזלזל בפירורים של הלחם שנשארו לו. ולכן, בשביל לא לזלזל בלחם, אנחנו נאסוף את כל הפירורים. אם יש חתיכות שהן גדולות מכזית, אז אפילו נפורר אותן, שלא יהיו חתיכות של כזית שמשאירים אותן, ולשים אותן בתוך שקית. שמים אותן בתוך שקית, קושרים את השקית טוב, ורק אז משליכים אותה להשפעה, אבל לא ככה ישירות יחד עם כל, עם כל האוכל ועם כל הפסולת האחרת. זו סגולה נוספת בעניין הזה של, של הצינור הזה, להשאיר אותו פתוח. וכמובן, מצוות צדקה. מצוות צדקה, אם כתוב, צדקה תציל ממוות. למה צדקה מצילה ממוות? יש לזה גם שכל מאחורי זה. אדם שבדרך כלל בשביל להרוויח את הכסף שלו, מה הוא עושה? הוא הולך לעבוד. כשהוא עובד, הוא משקיע זמן חיים. הוא מניר את החיים שלו, שעה מהחיים שלו, תמורת איקס כסף. את הכסף הזה שהוא הרוויח תמורת זמן של חיים שהוא נתן, הוא נותן למישהו אחר בשביל להחיות את נפשו. מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא נותן לו בחזרה חיים. בגלל זה צדקה מצילה ממוות, כי אתה נותן מהחיים שלך, ובשביל להשיג את הכסף ונותן את זה למישהו אחר, אני אתן לך בחזרה חיים. זה עניין של הצדקה. הרבי יורם אברג'יל, זכר זדיק וקדוש לברכה, הוא גר באיזו דירה מאוד ככה פשוטה וצנועה בנתיבות. יש לו כוללים, ויש לו, בלי עין הרע, בן פורת יוסף, גם הבנים שלו עכשיו ממשיכים את המוסדות הנפלאים שיש לו. מלא מלא מוסדות, מלא כל מלא בני תורה, שהוא מפרנס אותם כל חודש על ידי זה שהוא מגייסים ת מיליוני שקלים בחודש נותנים לאברכים להחיות את נפשם. מיליונים. הגיע אליו פעם אחת איזה אדם מאוד מאוד עשיר שהעריץ אותו, היה ככה מקבל מהברכות של הרב כל הזמן, והברכות שלו היו מתקיימות בו, והוא הצליח מאוד בעסקים שלו. הוא הגיע לרב ואמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לבנות לך וילה. וילה גדולה, רחבת ידיים, חבל על הזמן שתוכל לחיות כמו שצריך. ולא רק יחד... לחיות, גם שתקבל קהל, שיהיה מקום יפה, מכובד, כמו, ש... כמו הרב, מקום שיכבד את הרב. הרב יורם אמר, כמה אתה מוכן להשקיע בווילה הזאת? אמר לו, שמונה מיליון, משהו כזה, אני לא זוכר. אמר לו, זה, זה, זה סכום מסוים. הרב אמר לו, קח את הסכום הזה, נותן לנו הצדקה לכוללים. הוא שמע לרב. כשהוא יצא, הבן של הרב שאל אותו, אבא, למה? למה סוף כל סוף? הוא רצה לתת, בלי שום קשר למה שהוא נותן, הוא רצה לתת לרב שיחיה שי, שי כמו שצריך. הרב אמר לו, זה היסוד שלנו. הוא אומר, אני צינור להשפיע על האחרים. ברגע שאני אעצור ואקח בשביל עצמי, יצרתי סתימה בצינור. אני כבר לא אוכל להשפיע על האחרים מספיק. בשביל להשאיר את הצינור פתוח, אסור לי לקחת לעצמי יותר מדי. ככה אומר הרב אברג'ין. ברגע שמה שאנחנו, שאנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא אנחנו משתמשים בזה לתועלת בכל שאר הדברים שהם המותרות, אנחנו משתדלים להעביר אותם, לתת לאנשים אחרים, אנחנו משאירים את הצינור פתוח. נזכה בעזרת השם לשפע גדול מבורא עולם, אמן, כן יהיה רצון.